זאת מחוות נרוסטה, ככה, ואומרים שהכל נדבק אליה. עכשיו יש פטנט, אם מחממים את השמן טוב, זה כבר התחיל לעשן, טיפה לעשן. תבין? אז בוא נראה אם זה עדיין. אני רוצה לעשות ככה, חתיכת דג, סלמון. אין, שום דבר לא נדבק, תראו. זה זז כזה בכבדות, כי זה, זאת חתיכה גדולה. אבל תראו. לא נדבק כלום. זה מה רוצים לספר לכם. משתבח.